מה המצב אנשים, כאן שוק גיימר, והיום אני הולך לדבר איתכם על איך הגעתי לעולם הגיימינג ולתת לכם עצות על כמה משחקים שאני מאוד ממליץ עליהם. ואני מצטער אם היו בסרטון הזה לאגים, כי את הבעיה אני פתרתי רק היום בבוקר, וזה משחק שהעלמתי את המשחק כאילו עשיתי יום לפני, אז כן, די בסה. פה אתם רואים אותי משחק בלק אופס, לא פארייט שכתומות עם דטמאץ'. אז טוב, נתחיל. אז בעצם הגעתי לעולם הגיימינג. בהתחלה התחלתי לשחק במשחק ליטר פייטר. לפי דעתי משחק שהרבה ילדים בני 8 משחקים בו. אז כן, התחלתי לשחק בליטר פייטר. אחרי זה שנתיים, היה איזה שנתיים שלא נגעתי במחשב כל כך. ובסופו של דבר חבר הכיר במשחק מייפל סטורי, משחק שאני באמת ממליץ עליו עד היום, משחק שאני יכול לשפר את החלטה האנגלית, משחק שכיף לשחק איתו ביחד. המטרה במשחק היא לעלות רמות, ואתה מקבל מפצות וכאלה, ואתה עושה את זה נגיד בפארטי עם אנשים, ויש באמת הרבה אנשים. אחר כך עברתי למשחק יריות קומבטה, שזה משחק שאני מאוד לא ממליץ עליו. זה משחק שהייתי אומר פשוט מתנגד שתשחקו אליו, אני עושה לו בוז, אפשר להגיד. אז באמת משחק שאם אתה חושב שזה משחק טוב אתה ממש טועה, כי המשחק הזה הוא ממש לא טוב. זה משחק שהורס לך את כל הטקטיקות שלך במשחקי יריות, ובאמת אם אתה נגיד משחק במשחק יריות בקול אוף דיוטי ואתה עובר אחר כך לקומבטה, באמת הורס לך את כל הטקטיקות שצברת עם קול אוף דיוטי. אחר כך, ולמה בעצם קניתי את הקול אוף דיוטי? אז קניתי את הקול אוף דיוטי כי פשוט הרבה חברים אמרו לי לקנות את המשחק הזה, זה כל הסיפור, זה כל הביג דיל. ראיתי קצת סרטונים ביוטיוב, ולאחר מכן אחרי הקומבטה אפילו קניתי ישר את הקול אוף דיוטי, וזה היה בעצם הקוד הראשון שלי. כן, אני נחשב די חדש במשחקים בקוד. אז משחקים שאני ממליץ זה Call of Duty בערך. Call of Duty זה באמת משחק שאני ממליץ עליו מאוד, זה משחק כיפי, ממש כיף לשחק איתם עם חברים, זה פשוט משחק לחיים. אבל כן, זה משחק באמת טוב. אבל לעומת זאת אני גם ממליץ על משחק Battlefield, שזה משחק לפי דעתי יותר ריאלי מ-Call of Duty, והוא גם עם איכות יותר טובה, וזהו, הוא איכות יותר טובה, אבל וגם יש בו נגיד יותר אופציות, יש בו כלי תחבורה במשחק הזה, יותר מורדים, לא יותר שיותר רבים גם, אבל אולי, כי אני גם לא שיחקתי בבטלפילד הרבה. אבל בכל מקרה, לפני שאתם קונים בטלפילד, אתם תורידו את המשחק דמו, או לא משנה, תורידו אותו לפני, כי אתם צריכים לבדוק קודם כל שהמחשב שלכם יכול להריץ את המשחק הזה, כי זה משחק עם דרישות מאוד גבוהות, אני הייתי אומר. כאילו, באמת משחק עם איכות, אני נגיד קניתי מחשב באיזה 4,000 שקל, ואני לא בטוח שאני יכול להריץ את זה. אז כלל אחד לפני בטלפילד, קודם כל להוריד את המשחק לראות שאתה יכול להריץ את זה, כי זה באמת משחק עם פשוט דברים שאתה צריך, זה באמת משחק שצריך בשבילו מחשב באמת טוב. ובתכלס כן, זה נכון, זה משחק באמת עם איכות ממש טובה. אז עוד משחק שאני יכול להמליץ עליו זה GTA, משחק ממש כאילו, אולי הסיפור שלו לא כל כך ריאלי בחיים האמיתיים, אבל GTA זה בעצם, אני בטוח שאנחנו מכירים, אבל GTA זה משחק שאתה משחק עם איש, לפחות GTA IV שקוראים לו ניקו, ואני לא בטוח, אני לא יודע את הסיפור, אבל זה משחק כיף, משחק עם משימות, זה משחק עם מטרה, בוא נגיד ככה, ואני אוהב לשחק במשחקים כאלה, זה דומה לפארקריי וכאלה, רק שפארקריי זה משחק סגנון קצת שונה. כן, GTA זה גם משחק עם גם דרישות די גבוהות, לא הרבה ילדים יכולים להריץ אותו, וגם להוריד אותו. GTA זה באמת קל להוריד אותו, כל ילד בן 4 יכול להוריד GTA. ועוד דבר, ב-GTA אני באמת מבקש לא להוריד דאקים ל-GTA, כי לפי דעתי אני אומר לכם בניסיון שברק דאקים, הרבה יותר כיף להשיג את הכסף בעצמך מאשר לעשות דאקים ולקבל הכל מסיבת אחת.
נאמר לכם את האמת. עוד משחק שאני ממליץ עליו באמת היסטורי, אמרתי לכם כבר, זה משחק שהמטרה זה לא כמו רמות, משחק שיש לו מטרה, ולא כמו משחקים כמו כל פיטים וכאלה לעלות רמות, להחליק עם חברים ולהשתפר. אז טוב, אז פה אני מסיים את הסרטון. אז כאן זה הערוץ הצ'אנל של שוק גיימר. יאללה ביי.